אברהם אבינו, עליו השלום, יזה מילות, זה מילות, אני עדיין בתשובה למה אברהם הולך להציע את לוט. אברהם הולך, חביבי, פורש מילות, לא שומע. כן, זה נגיע להקשר, אני אגיד אותו, כן, זה היה. נגיע להקשר, אני אגיד אותו. אברהם אבינו, פורש מילות. אתם יודעים, שרב נמצא באיזה מקום ומישהו הלך, אז מדברים, כן, מה לעשות? הוא לא יכל להכיל את לוט, לוט היה לסדום. כנראה שהיה חסר לו חום ואהבה. תשמע, קשה אצל הדוסים. קשה לו. כמו בחור שהוא עושה בישיבה. וזה בישיבה, ואז הוא מגיע לזה מקום, מה נשמע, איפה הייתה, פגידה, אני הגעתי בישיבה. נו, וצערי הרב, לא ידעו להעריך אותי שם. לא ידעו להכיל אותי שם. זו ישיבה למצטיינים. משהו שמול. בוא תעצור שירו אותך במראה, זה הרבה זמן לא באת לבקר. שמעון הקר, אוהבים אותך, שיהיה שבת שלום גוצ'אבס. תגיד לי גוצ'אבס בבקשה. עם יד ימין, עם יד ימין, עם יד ימין. אחד התותחים זה. אחד התותחים. אני יצאתי בישיבה, לא יכלו להכיל אותי בישיבה. לא ידעו להעריך מה עומד מולם. זה ישיבה. הרב שטיינמן אמר שראש ישיבה שיש לו בחורים טובים, אז יש לו עולם הזה. ראש ישיבה שיש לו בחורים שהוא מתמודד איתם, יש לו עולם הבא. ככה מה הרב שטיינמן. כן, ישיבה לבחורים מצטיינים זה הכי יפה, זה כיף, זה שם המודעה, בחורים מצטיינים, בני עליה! כל הזמן עולים לו על הגדר, עולים גם בני עליה. ותמיד, שימו לב טוב, תמיד שיש איזה אחד שככה יצא מאיזה מערכת של דוסים, כן, שמע, אנשים לא פותחים את הראש היום. הם לא קולטים! זה דור אחר! דור אחר! כן, המשגיח הזה, כן, הוא צדיק, הוא נראה צדיק, הוא נראה צדיק, הוא ייתן את הדין. כמה בחורים נפלו בגללו? מה, בגלל מה? בגלל שהוא העיר להם, על מה? שהם לא יהיו חודש. מה אתה מעיר? מה, בחור לא צריך להגיע, אחרי חודש? צריך להגיד לו, זה לא כולם, איפה היית? ולשחק עוד, התגעגענו, התגעגענו. צריכים את זה לעשות יפה, וואו! זכות! איזה פרמיסלן, מי שמכיר את פרמיסלן הוא קלאסה, הוא קלאסה. הוא אומר משפט וכבר קולטים מה רוצה. אז היה איזה אחד שלא הגיע הרבה זמן, לא לטישים, לא לזה, לא לזה. אז הוא הגיע להגיד לו גבי 19 הרבה זמן, הרבה נעצר, עשה לו ברוכים הבויים בצל קורוסי. הוא התייבש, נהיה אדום, לבן, צהוב, ואז הוא לא מחזיר פעם אחת. ברוך הבא, בואים ברוך הבא בצל קורתי, ואתה באת להתאכסן, עכשיו הוא חסיד מהמניין, ברוך הבא! חי וראי, אין בעיה. אברהם התחילו ללכלך עליו, כן, אברהם יש לו כללים מוקשים שיהיה בריא. בסדר, זה דוסים, מה אתה רוצה? דוסים, כן? קיבל איזה גילוי מאברהם, מרגיש שכן, זה בעל תשובה, דרך אגב. אבא שלו נותר, אנחנו משחקים לו עובדה. בסדר, מאיפה הגיע? מאיפה הגיע? יאללה, שבר כמה פסלים. גם כשהוא שבר כמה פסלים, זה דברים שהוא מידות רעות. דברים רעים. רבותיי, טוב, מתחיל להיות קצת בעולם דיבורים על אברהם אבינו. ואז זה כן, אברהם, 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 אברהם. מגיע מלחמה עם לוט, אומרים לאברהם ואומר, מה קרה לוט? שיתפוצץ. שיתפוצץ. לא, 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 חס וחלילה, מה פתאום? אומר אברהם, אני הולך. למה אתה הולך? אני הולך, יש לי איזה עניין גדול. יש לי פה עניין גדול, רבותיי, אברהם מגיע, שימו לב טוב. אברהם מגיע מהשנה שעברה, רודף חיי המלכים, מצליח להגיע, מלך סדום יוצא לקראתו, ואחר כך מגיע, מי מגיע אחרי זה לאברהם אבינו? מלכי צדק, מלך שלם, רוצה להביא לתור מעשה מכל, אבל לפני כן מגיע מלך סדום! בבקשה, מה שאתה רוצה תיקח. אמר לו אברהם, הרימות ידי לעליון, כולל שם בארץ, לא לוקח מחוץ לעצור נעל, שלא תאמר אנוכי שאני לאברהם. חז"ל אומרים, גם במנחות וגם במדרש רבה כתוב, שבזכות זה הוא זכה לקשר של תפילין ולציצית. מיחוד והצרוך נעל. לא נורא, לא נורא, יש בפינה שם איזה כפתור שלו זרטת. מיחוד והצרוך נעל. חבר'ה, מיחוד והצרוך נעל. זכה לטלית ולקשר של תפילין. מי שיכול להסביר לי מה קשור רב? מה הקשר בין טלית ותפילין למה שאומר לשמוע לא קורא לך במילה? לא נוגע שום דבר. רבי ישי אברהם אבינו אומר למלך סדום חביבי, אני לא יכול לקחת, יש בעיה של גזל. לא, גזל.
למה גזר? אני אסביר לך למה גזר. אמר לו, יש שקט פה, אני אסביר לך. ככה אמר לו. אמר לו אברהם, אם אני הייתי עושה את המלחמה, אתה צודק, תקשיבו, איזה אומנות של אברהם. אם אני הייתי עושה את המלחמה, תן לי את זה כמה דקות. אם אני הייתי עושה את המלחמה, אתה צודק. אבל אני יוצא למלחמה, אני ואליעזר, כן, לפי דעה אחת, בגמרא שם מסכת נדרים דף ל"ב, אני יוצא, לוקח, חול, נהפך לחרבות קרב, חיצים, אבל... חביבי, אני לא עשיתי שום מלחמה. מי שעשה את המלחמה זה הכל הקדוש ברוך הוא. ממילא, הרי זה גזר, למה? כי מתי המדינה מפקירה את הממון שלה למנצח? ברגע שהוא מסר נפשו על זה. הוא אומר לו, מסרתי נפשי על זה, למה? כי הכל הוא מעל הטבע. לא ייתכן שבן אדם אחד לוקח את כל המלכים האלה, וכל מה שעושה הכל שמימי, על דעת כן הם לא באו, למה? כי את הכל זה הכל של השם יתברך. ולכן זכו בניו, אומר הרב דסלר, לחוט של תפילין, לחוט של קטע של תפילין ולציצית, למה? כי מה יש בציצית? ציצית מה זה רבו ישראל? ציצית זה לפרסם את השם יתברך בעולם. יהודי הולך. עם ציצית, הוא אומר לו, וואי, מה יש לו ציצית? מה זה, זה יהודי, יהודי, כשאדם שוטלית, זה רומז, זה מה שאומרת הגמרא במסכת מלאכות בדף מ"ד, שהטלית זה ארבע רוחות, ולכן אותו חסיד שהוא הגיע לאותה אישה פרוצה, אז הוא בא אליה, איך שהוא בא, פאק, עפו לה טלית לפנים. אומר, אבויה, מה אני עושה? התחיל לבכות, בוכה, היא ראתה שהוא לא מגיע, אמר לו, בבא, ג'ונה, מה קרה? מה יש, מה, אני מכוערת? אומר לה, לא, את הכי יפה בעולם, נשבע לך, לא ראיתי יותר יפה ממך בחיים, מה קרה? אומר, הציצית. זה נשמע בעל תשובה, נכון? לא יכול, אחותי, לא יכול, לא יכול. פרה על הציצית. וואו, וואו, וואו. קלסים של התשובה. מה אפשר כאן? אומר הרב דסלר. למה הציצית הורידה אותו מעבירה? ארבע רוחות, אין לה נברוח, חביבי. אתה עושה עבירה, אלוקים תפוס, אין בעיה, אלוקים תפוס זמן. הוא יודע תעודת זהות שלך, עוד איפה אתה גר, חביבי, הוא יודע איפה הכליה שלך, הוא יודע איפה הלבלב, איפה הטחול, חכה! אלוקים לא פראייר, אין לה לברוח, זה הטלית. הטלית מפרסמת את שם ברוך השם, בשם השם בעולם. אבל וגם התפילין, וראו שכל הגויים, כי שם השם נקרא עליך ויאור, נימק, גברת נגמר את זה תפילין ש... בראש, לא של ראש, שבראש כתוב, למה? שבראש, זה סיפור ידוע, אותו אדמו"ר שנסע עם התלמידים שלו ביער, ובאו ליסטים, לשדוד אותם ולהרביץ להם. כולם התחילו לראות חסידים. כנראה שעדיין לא אכלו הרבה, אבל רעדו, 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 והרבה רגוע, אמרו לו רבה